בואו איתי לדרג את שלושת הפייבוריטים של האח הגדול ואת הקעקועים שלהם. כל העונה לא הבנתי מה זה הקעקוע הזה שיש על גל רובין. במהלך העונה גל אמרה שזה האיש שהיא הייתה בו בהישרדות. עכשיו בואו נדבר על הביצוע עצמו, לא משהו. לא מבינים מה מקועקע שם, אני באמת לא הבנתי מה זה הדבר הזה. במהלך השהות שלה בבריכה קלטתי פתאום את הקעקוע המטורף הזה. עכשיו אני מניחה שהיא עשתה אותו בגלל הלידות, כן? כי יש פה סימנים של מתיחה באזורים האלה, בדרך כלל שאישה נכנסת להיריון, אז יכול להיות שזה קצת ישתש את זה. סך הכל הקעקועים מאוד יפים לה, בואו נעבור למתמודד הבא. בחרנו לאלירן החתיך. תקשיבו, לאלירן יש שני סוגים של שרוולים. אחד יש לו השחרות עם פרחים של יפני, נוסף לזה גיאומטרי. צד השני יש לו ריאליזם מושלם. רק מה, יש לו איזה פאק קטן פה שמאוד חרה לי במהלך העונה. דבר נוסף, רציתי להבין מה מקועקע לו פה על הצוואר, כי זה לא ברור בשום צורה, אז הלכתי אחורה. וגיליתי שככה הכל התחיל. לאחר מכן הוא הוסיף מנדלה באזור הזה שתשלב לו עם הציפורי. ובסופו של דבר הגיע החרבוש הזה, שזה עם ההשחרות שעשו לו כאן באזורי הצוואר והורידו לו את זה למטה. הכל אני לא מבינה מה עשו לו שם, בלגן אחד שלם. אזור החזה נדיר, מושלם, למרות שאת הקעקוע הזה לא הבנתי מה הוא קשור לכל המאורע פה. אחר הכל אני מדרגת את הקעקועים של אלירן 8 מתוך 10. תראו איזה עבודה מטורפת. אם אתם רוצים לראות את המתמודד הבא, עקבו לחלק 2.